חלק 2. אני קיבלתי נצנץ אחד ואין אימוג'י כזה. למה מה זה אומר? אני לא יודעת, צריך לשאול את המכשף מה. זה כל כך רחוק מפה, אני לא יכול ללכת לבד. אין ברירה, נצטרך להיפגש וללכת ביחד. כוכבית, הם נפגשו ותכננו הקל. כוכבית, טוב, נראה לי שניצא לדרך צודקת קדימה. כוכבית, הם עולים על אוטובוס והוא מגיע לתחנה לא נכונה. כוכבית, אוי לא, הוא הולך לצד השני, מה נעשה? אני לא יודעת, אבל די חשוך ומפחיד פה. אני הולכת לדבר עם הנהג. היי אדוני הנהג, לאן אנחנו נוסעים? ליער שבו אני חיי. נבהלתי, הכל בסדר שם נודיה? לא. תבוא מהר, אני חושבת שהנהג זאב. רגע מה? מי הגד, הוא מנסה לאכול אותי. אני בא. אני לא מאמין שאתחיה. חכיפה, אני אנסה לפתוח את הדלתות. כוכבית, הדלתות נפתחות והם קופצים מהאוטובוס. כוכבית, איפה אנחנו? אין לי מושג, בואי ננסה להשיג עזרה. אין לי סוללה, מה איתך? אוי לא, גם לי אין. חלק 3.